אז מה קורה חבר'ה? כאן ליד ואתם היום בעוד סרטון של האקסטרימרס. והיום אנחנו בסרטון אנבוקסינג חדש לציוד חדש שישרת אותנו בערוץ, והפעם אנבוקסינג DJI Mic 3. אז אחרי שצחקנו על הבעד מיקרופונים בערוץ יותר מפעם אחת, אני חושב שהגיע הזמן להביא עוד מיקרופונים, ואלה גם ברמה הרבה יותר גבוהה, כי בסוף בשביל ליצור סרטון טוב צריך גם איכות סאונד, שזה באמת ממש חשוב. אגב, אם לא שמתם לב ואם לא ראיתם את הסרטונים הקודמים, אני כרגע משתמש ב-DJI Mic Mini, וזה בעצם ה-DJI Mic 3, שזה שיפור מהותי. אם אתם רק התחלתם, אני פחות ממליץ על זה, אני יותר ממליץ על ה-Mic Mini, מהסיבה שהוא הרבה יותר בדג'טי, וההבדלים ביניהם לא עד כדי כך אבסורדים בשביל להביא בעצם את ה-Mic 3, כלומר לצורך העניין אני שילמתי איזה 1,950 שקל על זוג מיקרופונים, וה-DJI Mic Mini עלה לי 450 לאחד בסך הכל. וכמו תמיד מדבקות. אגב, מי שאתה, אין מה לדאוג, החלק הבא של הוולוג של ירדן יעלה ממש בקרוב. זה בסך הכל סרטון נוסף, אנחנו כבר אחרי ירדן, פשוט הסרטונים האלה לוקחים המון זמן עריכה, אז כן, לא שכחנו אתכם. אז כן, כמו שאתם רואים, כבר בתיק יש המון הבדל בין המייק מיני למייק 3, שזה כבר נראה הרבה יותר גדול, הרבה יותר... אין הרבה הבדל, כן, זה כאילו פחות או יותר אותו חומר, זה מרגיש טיפה יותר פשוט, וזה קצת יותר... לא יודע, זה מרגיש יותר סרוג כזה. אבל כן, בסך הכל תיק, זה באמת, זה כלום ביחס להבדלים שיש פה. זה נראה לי של נויז קנסלינג, אנחנו מאוד מאוד נפתח את זה. ויש לנו כאן גם בעצם כבל טעינה וכבל אוקס כדי לחבר את המשדר למצלמה שלכם, על מנת להקליט סאונד בצורה טובה ביותר. למרות שאפשר גם עם בלוטוס, אבל תמיד עדיף עם משדר ועם כבל אוקס. וכמובן המגנטים, והעיקר, המיקרופונים עם עמדת טעינה. אז נכון שאין לי את העמדת טעינה של המייק מיני, כי קניתי רק אחד וזה לשניים, אבל סתם לצורך השוואה, זה העמדת טעינה של המייק מיני, וזה העמדת טעינה של המייק 3. Press to unlock. וואו. וכמו שאתם רואים, וואו, זה... ברגע זה נדלק כאילו, הופ. אוקיי, כמו שאתם רואים, יש פה שני מיקרופונים שהם יותר גדולים בגודל. אתה בעצם מתאם בין המשדר לטייפ C והמשדר עצמו, שבניגוד למשדר אגב, של המייק מיני, המשדר של המייק 3 עם מסך טאץ' כדי להעביר מודים בצורה קלה. זה המשדר של המייק מיני, אני כרגע משתמש בבלוטוס בכוונה כדי שאני אוכל להציג אותו. אז כאילו, זה לעומת זה. וזה בעצם המיקרופון, שההבדל בין המיקרופונים, אני להשאיר אותו עליי, אתם רואים פה, זה טיפה יותר גדול, כמובן זה עכשיו בלי בעצם הנויז קנסלר שלו, כאילו יש כזה, איך אני קורא לזה בעברית, זה לא נויז קנסלר, גם באנגלית אני יודע איך לקרוא לזה, שכחתי את השם של זה, באיזה מין פומפון כזה שאתם שמים פה בשביל לשפר את הנויז קנסלינג, שזה כמובן נפתח עוד רגע. אגב, הנויז קנסלינג כאן, סינון רעשים, הרבה יותר טוב מהמייק מיני, כלומר המייק 3, אם אתם מתכננים להקליט במקומות רעשים, קצת כמו מה שקרה לי בליטא, וגם הייתי בלי המיקרופון באותו רגע, אז כן, זה פתרון מדהים, כך שאתם יכולים לדבר אפילו יותר חלש, ועדיין ישמעו איתכם בלי שישמעו כל השטויות מסביב. ועוד יתרונות במיקרופון הזה על המייק מיני, יש פה אופציה לעד 4 ערוצים מקבילים, אופציה לשינוי איכויות ווקל, וחשוב לומר שגם במייק 3 וגם במייק מיני יש טווח קליטה של עד 400 מטר בתנאים טובים כמובן, ככה שעוד פעם, זה יותר מי שמחפש משהו יותר רציני. וזה בעצם מתחבר ככה, גם יש לנו את זה, ועכשיו אנחנו גם נבחן את הסאונד של זה לעומת זה. כלומר, כרגע אתם שומעים אותי בזה, ואנחנו נשמע אותי במיקרופון החדש בעוד 3, 2, 1. טוב, מקווה ששומעים אותי עכשיו הרבה יותר טוב. עכשיו אנחנו מחוברים באמת למיקרופון הזה, כמו שאתם רואים, והמיקרופון הקודם. מבחינת גדלים, כמו שאתם רואים, באמת, כמו שאמרתי, אין באמת הרבה הבדל, זה קצת שוקל יותר, באמת ממש בקטנה, אבל איכות הרבה יותר מטורפת. אם אהבתם את הסרטון, שימו לייק, שימו סאב, ויאללה ביי.